שהמסחר בישראל לא מחכים יותר לממשלה. מחר אנחנו פותחים את כל מתחמי הרחוב שלנו וכל חנות אפשרית מתוך 26 סניפים שיש לנו, ואנחנו מתחילים להילחם על החיים שלנו. אחרי דיון ארוך וסוער, ממשלת ישראל נמנעה מלהכריע בסוגיית המסחר, אך החליטה על שורה של הקלות שהחלו מחר משבע בבוקר. תבוטל מגבלת האלף מטר, ייפתחו מקומות עבודה ללא קהל, צימרים למשפחות גרעיניות, שמורות טבע, מספרות ומכוני יופי במתכונת של אחד על אחד, איסוף עצמי ממסעדות. טוב, חברים, מוכן כבר? צריכים לצאת. אנחנו חוזרים להגיש תקו החוצה ולא באיזושהי מתכונת מקומבנת של משלוחים לטווח קצר, שחלק מהשוטרים אומרים שזה מותר וחלק אומרים שזה אסור. זה משהו שמראש היו צריכים לאפשר. זה מכת מוות לתחום המסעדנות. שאסרו על מכירת טייק-אווי. בגלל ההגבלות החלקיות ברשת ביגו והקניונים, מיהרו להודיע כי הם יפתחו בראשון בניגוד להנחיות. אנחנו מחר נפתח את החנויות במתכונת טייק-אווי. אני אישית דיברתי עם כמעט כל המנהלים פה בביג. הרוב כן מחר פותח. כרגע נרשם דוח לבית העסק. בצל הוויכוח על פתיחת המסחר, הממשלה צפויה להתכנס השבוע כדי להחליט על פיילוט לפתיחת העסקים במתכונת של הדרכון הירוק. הממשלה הייתה ונשארה מנותקת מהמציאות. אני חושב שאף שר ואף חבר כנסת לא נפגע, אפילו לא ב10% במשכורת שלו. אנחנו נמצאים 500,000 עובדים בבית, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה נפשית. אנחנו חייבים לחזור לעבודה, אין לנו ברירה, ואנחנו מקווים שהעקיפה תהיה שוויונית בכל המגזרים ותתחשב במצבנו, כי אנחנו מדממים. אבל לא רק בעלי חנויות מרגישים תלויים באוויר. בין הנושאים שנותרו ללא הכרעת הממשלה, סוגיית מערכת החינוך, המעסיקה מיליוני הורים וילדים שקרוב לחודש יושבים בבית. שוב משאירים אותנו ההורים בחוסר ודאות. שוב חוסר יציבות גם לילדים, גם להורים שצריכים גם לצאת למקומות העבודה שלהם. במשרד החינוך לא יכולים להגיש מתווה לפתיחה כל עוד הממשלה לא תכריע מי חוזר ללימודים ראשון, והצוותים מבינים שוודאות בעניינם תגיע שוב ברגע האחרון. מדינת ישראל מתנהלת כמו רפובליקת בננות, מנותקת מהשטח לחלוטין. מחר 7 בבוקר, הסגר נפתח, מוסדות חינוך עדיין לא יודעים מה קורה איתם. גם אנחנו, צוותי ההוראה, רוצים הודעה מוקדמת כדי להכין צוותים, לשחרר מחלת. בינתיים, פחות מיממה להסרת הסגר, מאות ישראלים ניצלו את השבת השמשית לביקור בחוף הים, ומשטרת ישראל, אולי בפעם האחרונה, לפחות בסבב, מזהירה את הנופשים מפני דוחות.